עזבו אתכם מטרנדים ואופנות, בסוף לכולנו יש את התכשיטים שאנחנו איתם כל היום. אז איך בוחרים שרשרת או צמיד כזה? היי טל. היי דמוני, את רוצה שנבחר איזשהו תכשיט שיתאים לך לכל היום? שרשרת, צמיד, טבעת, משהו שאני לא צריכה להחליף כל יום. מאמן. אז בדרך כלל כשאני בוחרת תכשיט ליום-יום, אני מקפידה שהוא יהיה נקי ממניירות, פחות צבעוני, מה שמשאיר אותנו בעולם של זהוב וכסף. וואי, תראי את הצמיד המאמן הזה שמשלב את שניהם, מה שפעם היה ממש טבו, היום זה אחד הטרנדים החזקים. חוץ מזה, את יכולה לראות שיש לך שרשרות, עם שרשרת את יכולה לפור תליון, זה ילך נהדר עם כל דבר. בטבעות את יכולה לראות, יש לך כאלה גם חלוקות וגם עם זרקונים, רואי את המלך התונה שלך. תראי איזה יופי עם כל שאר הטבעות. כלל חשוב זה שהכל ידבר באותה שפה ולא יהיה שונה מדי. זורם ולא מתאמץ. הכי לא מתאמץ. מהמם. אם את כן בוחרת לשים איזשהו צבע, אז צבע עדין, משהו שהוא באמת לא דומיננטי, מת על הטבעת הכחולה הזאת, שזה בעצם צבע של ג'ינס, וגם תלך עם הכל. תראי איזה יפה מה שאת לובשת. מהמם. תודה רבה, טל.